מתיחות בצפון. שעות לפני פגישת נתניהו ופוטין, צהל יירט מלט סורי מעל הכינרת. פתאום שמענו פיצוץ וראינו אבוקה כזאת לבנה. רוסיה 2018, רגע האמת האנגלי. I think we'll smash France in the final. I have no doubt. מיד שליחינו מדווחים מהאצטדיון מלונדון ומזגרב לקראת חצי הגמר השני בין אנגליה לקרואטיה. I'm praying for this night, so I'm very excited, I'm nervous. פרשת חטיפת הילד, המשטרה עדיין לא יתרה את בן השבע שנחטף בשרון. רצח אופיר החיים. זה לא בסדר, מה שהולך פה את פרוטה בסוף פרסום, זה לא בסדר. הגרוש ובת משפחה נוספת, עצורים בחשד למעורבות ברצח. מיד פרטים חדשים על הסכסוך הכספי במשפחה. ברגע שמגששים באפלה ולא יודעים מי הוא הרוצח, אז עוצרים את המעגל הקרוב. הקרב על הגיוס. לאחר האיום של ליצמן, נתניהו יבקש דחייה מבגץ כדי לגבש חוק חדש. אני חושב שהחוק לא מספיק תפור ומבושל. וגם הצרפתים חוזרים לגמר. צרפת עולה לגמר! שליחתנו עם אלפי החוגגים בשאנזליזה. סטמבו מאץ' מעונת פלבלג'ור עם ואגן יקרות רנגותר. חדשות הערב עם גאולה אבן סער. ערב טוב ושלום רב לכם, אנחנו פותחים במתיחות בצפון, אחר הצהריים, חדר כלי טייס בלתי מאויש לשטח ישראל ויורט על ידי טיל פטריוט, וזה קורה שעות בלבד לפני פגישת נתניהו פוטין, כעת במוסקבה, שעוסקת בזה בדיוק, השתלטות אסד דרום סוריה, בנוכחות האיראנית שם, ואנחנו איתכם, כתבינו רובי אמרשלג הערב בכינרת, במקום הפלת כלי הטייס, גילי כהן במוסקבה, רועי שרון ומואב ורדי כאן איתנו, ואנחנו מתחילים איתך רועי שרון, כתבנו הצבאי, ואתה מספר לנו הערב שזה לא יעבור בשקט מבחינת צה"ל. כך זה נראה, מלאט צורי שחודר לתוך שטח ישראל, מבחינת ישראל מדובר בהפרת ריבונות, ואם נסתכל על אירועים כחורה, אירועים בשנתיים האחרונות שבהם הייתה הפרת ריבונות מצד הסורים כלפי ישראל, זה נגמר בתגובה של ישראל, על הרבה פחות מחדירה של מלאט, אפילו על זליגה שהייתה לא בכוונה, היו הרבה זליגות כאלה ובכל פעם צהל הגיף בערי לעבר יעדים של המשטר, ולכן אפשר להעריך שגם הפעם עוד נראה תגובה בשעות הקרובות של צהל כלפי יעד כלשהו של המשטר. עדיין לא ידוע, בצהל עדיין לא יודעים האם המלאט הזה חדר בכוונה לשטח ישראל או שאולי טעה בדרך. זה נבדק, לכן מחפשים גם את החלקים של המלאט להבין בדיוק איזה סוג של אמצעי איסוף מודיעיני היה עליו, וכמובן גם באמצעים נוספים מנסים להבין. ודבר נוסף, לגבי התיאום, שמענו הרבה כבר על התיאום בין ישראל לרוסים, זאת הסיבה שזה לקח 15 דקות, רצו לוודא, וזה טלפונים, בדרך כלל זה בא בתקיפות של מיוחסות לישראל, כלומר בתקיפות יזומות של ישראל. הפעם זה לא אירוע יזום על ידי ישראל, לכן זה לקח 15 דקות. הדבר האחרון שרצו היום בצהל זה להגן לנתניהו שמגיע לפגוש את פוטין, זה קבלת פנים שהוא צריך לתת הסברים לנשיא הרוסי למה נפל כלי טייס של הרוסי. תודה רבה לך. רובי אמרשלג, אנחנו עכשיו איתך בכנרת, כי החיפושים אחר חלקי כלי הטייס נמשכים כדי להבין מה הוא רצה לעשות כאן ומה עשו. נכון, אפשר לראות מאחוריי את הקטע של דרום הכינרת, ובעצם משם, מאזור משולש הגבולות, ישראל, ירדן, סוריה, נכנס אותו כלי טייס בלתי מאויש, לפי מקורות בצהל, אז הוא נכנס לכאן מתוך שטח ירדן, ואפשר לראות את המסלול שהוא עשה מאזור דרום הכינרת, האורות הרחוקים שאתם רואים מאחוריי, עד לנקודה ממש כמה מאות מטרים מאחוריי, כאן הוא פעל מטיל ששוגר מהאזור ההוא, מהרי הגליל. אפשר לראות כאן שהכל טווחים מאוד מאוד קטנים, ולמעשה ההפלה הייתה ממש מעל אזור מיושב, מעל ישוב סמוך לאחד הקיבוצים, ולאחר ההפלה כשחיפשו את השברים המשטרה הורתה למפעילי כלי שיט בכנרת מהר לפנות את האזור כדי שאפשר יהיה להתמקד בחיפושים. אז אפשר להבין בעצם עד כמה ההפלה הזאת הייתה קרובה ליישובים, וזה אך בנס לא הסתיים באסון. ובצהל אומרים, עונים לנו על העניין הזה, על הסיכון שנלקח, שהכל היה מחושב ושזה היה כורח הנסיבות. רובי, תודה רבה לך הדברים. ועל היום המתוח הזה בצפון וכלי טייס שחודר 10 קילומטרים לתוך שטח ישראל, בכתבה של רועי שרון. איזה יופי. טיל הפטריוט שוגר לעבר כלי הטייס הסורי שחדר לשטח ישראל לאחר דקות מתוחות בצמרת צהל.
וכך נראה רגע העירות. המלאט מסומן בעיגול אדום, טיל הפטריוט פוגע בו ומפיל אותו. לפי תחקיר ראשוני, בשעה 3:20 בצהריים, זיהו מערכות ההגנה האווירית של צה"ל את כלי הטיס כשהוא עדיין בשטח סוריה. ארבעה מטוסי קרב הוקפצו לעברו, וכן שני מסוקי קרב, במקביל נערכו לשיגור טיל פטריוט. כלי הטיס הלא מאויש עשה את דרכו מבסיס סורי, חצה את הגבול לשטח הירדני, חזר לשטח סוריה, ואז באזור משולש הגבולות חצה לתוך שטח מדינת ישראל. במשך 15 דקות הוא טס בשטח המדינה, עד שהתקבלה ההחלטה ליירט אותו. היה פה פיצוץ אז. אחד מבאי האוהלים אצלי בחוף הביט לשמיים וראה מחזה מריב של מין טרפז לבן בשמיים תוך כדי הפיצוץ. בצהל הסבירו שפרק הזמן הארוך נדרש כדי לוודא שלא מדובר בכלי טיס רוסי, והעירות תתבצע לאחר תאום מול הכוחות הרוסים בסוריה. אתמול התייחס שר הביטחון ליברמן ללחימה בדרום סוריה והדגיש שישראל מזהה ניסיון לבסס תשתיות טרור בגולן הסורי. המאמץ הזה להקמת תשתית טרור תחת חסות המשטר מבחינתנו זה דבר בלתי מתקבל על הדעת, ואנחנו נפעל בעוצמה נגד כל תשתית טרור שאנחנו נראה נזהה פה באזור. בצהל מעריכים שמדובר במלט לא חמוש שנועד למטרות איסוף מודיעין. בשעות האחרונות מנסים כוחות הביטחון לאסוף את שברי המלט כדי להבין באיזה סוג של כלי מדובר ומאיזה בסיס סורי הוא נשלח. גילי כהן, כתבתנו המדינית, מצטרף לנו עכשיו ממוסקבה. בשעה זו פגישת פוטין נתניהו, ואנחנו יודעים מה נתניהו מבקש מפוטין. ערב טוב כאן מהקרמלין, ראש הממשלה נתניהו נפגש בשעה הזו ממש עם נשיא רוסיה פוטין על רקע אותו ירות כלי טיס בלתי מאויש שחדר משטח סוריה אל ישראל. נתניהו אגב הודכן במתרחש תוך כדי טיסתו, והוא נוחת היום במוסקבה. במוקד הפגישה של נתניהו עם פוטין, הנושא הסורי זה נושא שמאוד מדאיג את ישראל, אבל לא רק, גם מוסקבה, גם וושינגטון, כולם מעורבות במשחק השחמט הזה, כנראה אולי לקראת סיומה של המלחמה בסוריה, וכאשר אסד מתקדם אל הגבול הישראלי ואל הגבול הירדני, דבר שמטריד את ישראל, נתניהו מתכוון להציג בפני פוטין את שלושת הדרישות שלו. הראשונה היא לשמור על הסכמי הפסקת האש מ-1974 ולוודא ששום גורם צבאי לא יהיה באזור החיץ. נתניהו גם מתכוון להציג את דרישתו להוציא את הכוחות האיראנים משטח סוריה כולה, וגם לעמוד על חופש הפעולה הישראלי. אם האיראנים לא יצאו, אז שלפחות ישראל תוכל להביא לידי ביטוי את יכולתה, את האפשרות לתקוף איראנים, אם אכן הם יישארו בשטח סוריה. אחר כך הגיע אולי השלב היותר כיפי, היותר מענה, משחק הכדורגל בין אנגליה לבין קורטיה. נתניהו החל בהצלחה לכל הצדדים ואמר שהטובים ינצחו. אולי זה יקרה גם בשטח סוריה. אם הפגישה תיגמר בזמן, המשחק מתחיל ב-9. תודה רבה לך, גילי. מואב ורדי, ראש חומר חוץ, עכשיו אנחנו איתך בעניין הזה. ובהמשך למה שאמרה גילי, כנראה שנתניהו לא יקבל תשובות הערב, ואתה גם מסביר למה. כן, העיניים למעשה נשואות ליום שני בהלסינקי, הפסגה בין דונלד טראמפ לנשיא רוסיה פוטין, או בין פוטין לנשיא האמריקני טראמפ, ושם יחתכו הדברים. הם לא יחתכו הערב במוסקבה. במוקד השיחה הזאת, ניסיון בעצם לדון בהמשך השיעה, לא רק האיראנית, אלא גם האמריקנית. בסוריה ניסיון אולי לגבש עסקה, האמריקנים נמצאים בחלקים מסוריה עדיין, בעיקר באזור תנף, ובעצם השאלה אם תירקם שם עסקה, שדונלד טראמפ יגיד אנחנו יוצאים מסוריה, ומה הוא יקבל בתמורה מפוטין, האם זה יהיה רק הבטחות בנושא אוקראינה, בנושא קרים, או גם, כמו שנתניהו רוצה, תמורת יציאה אמריקנית, תמורת יציאת האיראנים מסוריה. גאולה, יש משולש שמתנהלים בו המגעים הללו בחודשים האחרונים, ישראל, וושינגטון, מוסקבה, זה אמור לתת את אותותיו ופירותיו, אולי ביום שני בהלסינקי, ובכל מקרה זה לא עניין של יום או יומיים, כמו שנתניהו רוצה, כמה שיותר מהר שיצאו הכוחות האיראנים, זה יארך זמן רב מאוד, אולי לא לחלוטין, זה הכיוון, העיניים נשואות אל הלסינקי יום שני. תודה רבה לך מואב על הדברים. עניין אחר, גם בשעה זו עדיין אין קצה חוט בעניין מקום ממצאו של קרים מג'הור, בן 7, שנחטף אתמול מפתח ביתו בקלנסווה. ייתכן שהסיבה לחטיפה הם כספים שחייב האב, ועל מה שקורה בחקירה, והסרטון שמתפרסם היום עם תיעוד רגעי החטיפה בכתבה של רום ליאור. מפתח החנייה הזאת שבביתו בקלנסווה נחטף אתמול קרים ג'מהור, בן 6 בלבד.
בתיעוד הדרמטי הזה ממצלמות האבטחה של הבית נראה ג'מהור ניגש אל רכב החוטפים עם ילד נוסף הגדול ממנו. השניים מחליפים מילה עם היושבים ברכב, פותחים את הדלת האחורית, אז מגיע החוטף, מכניס את קרים אל תוך הרכב שנמלט במהירות מהמקום, מותיר אחריו מבוהל את הילד השני. ב-24 השעות שחלפו מאז, עורכת המשטרה סריקות נרחבות מאוד לאיתורו. במקביל מקבל את משפחתו עשרות אורחים שממתינים איתם לקבל עדכון כלשהו. מתמן השאלה, אני ארג'ם שלם, חייר. מתמן לבוא בפוליס, אני סעד עם כל השאלות האלה. אני אשר לג'דן חססי, קורס המסטר ערבי. נהור, אני נכתב, היי אוהל מרח. בתור תושב אני מזועזע, אני אגיד לך, אני ואשתי וכל הילדים, כל האנשים שאני מכיר, לא ישנו הלילה מתוך זעזוע ודאגה גם לשאר הילדים. בשלב זה המשטרה עדיין בודקת את הרקע לאירוע, במקביל כמובן להמשך החיפושים. אבל בבית המשפחה כבר מדברים היום על סכסוך כספי ודרישות תשלום שקיבלו. המשפחה איתנה, היא לא מסכימה לחנע לאיומים ולסחיטה. במידה ותהיה כניעה לדבר כזה, אנחנו בכל בוקר נשמע על חטיפת ילד. ונראה שזה מה שהכי מפחיד כעת את התושבים במשולש. עוד לפני שהסתיימו סריקות המשטרה והאירוע הזה הגיע לסיומו, כאן כבר מדברים על ההשלכות העתידיות שלו. אנחנו חושבים על הילדים שלנו, על הבנים, על הבנות שלנו, על כל החברה. זה דבר מאוד מאוד מזעזע. אני חושב שזה לא צריך לעבור מסדר היום. הערב הסירה המשטרה את צו איסור הפרסום שהוטל על החקירה. כעת מקווים שמדובר בסימן לכך שהיא כבר קרובה להשבת קרים הביתה. שרון עידן, עכשיו אנחנו איתך בעניין הזה. מה עוד אתה יודע לומר על החטיפה? האם הילד חי? שני דברים ממש מהדקות האחרונות. גאולה, קודם כל הילד חי ומצבו טוב. המשטרה היום עקבה לחקירה יותר מ-45 בני אדם, ואולי מה שחשוב גאולה להדגיש בשעה, שעתיים האחרונות, אם עד אתמול ראינו את התמונות הדרמטיות של החטיפה וההכנסה, היו בטוחים במשטרה שהכיוון הוא ואדי ער או אום אל-פחם. הערב הזה מחסומים בעיקר באזור רמלה ובעיקר באזור לוד, אלה המקומות שכרגע המשטרה מחפשת. מדובר על הלוואה, ויותר מזה אני אגיד לך, גם כן מהדקות האחרונות, המשטרה יודעת היטב את זהותם של החוטפים. האבא אמר, אני לא משתף פעולה עם הדבר הזה. נזרקו הרבה מאוד סכומים של מיליון וכולי, מדובר על פחות מכך, אבל המוקד רמלה ולוד. תודה רבה לך על הדברים, שרון. עכשיו לרצח אופיר החיים. היום הובא להערכת מעצר בעלה לשעבר בחשד למעורבות ברצח, וקרובת משפחה נוספת נשלחה למעצר בית. על אף חשדות המשטרה, בנותיהן הגיעו לבית המשפט כדי לתמוך באביהן. הנה הכתבה של שרון עידן. יממה לאחר שנמצאה גופתה של אופיר החיים קבורה מתחת לעץ בחצר ביתה, היום מתברר בבית המשפט כי דוד חיים, גרושה של אופירה, הוא החשוד העיקרי ברציחתה. חיים הודע אתמול בחקירתו במשטרה בביצוע המעשה, אבל חזר בו היום בבית המשפט. זאת אומרת, אתם אומרים שבעצם בהיעדר התרופות וכולי ההודעה לא חוקית. אנחנו התייחסנו לנושא התרופות, הנאשם הזה הוא אדם חולה סכרת, וטענו מה שטענו בפני בית המשפט לגבי הטיפול התרופתי. החשוד אף הוצא מן האולם במהלך הדיון בשל מצבו הבריאותי ונלקח לטיפול. קרובת משפחה אחרת, גם היא חשודה במעורבות בפרשה, נשלחה למעצר בית. תראה, ברגע שמגששים באפלה ולא יודעים מיהו הרוצח, אז עוצרים את המעגל הקרוב. למעשה עוצרים את כל מי שיכול היה להיות בקשר עם המנוחה. דוד חיים מורשע בעבר באיומים על אופיר החיים, ובתוך כך מתבררים פרטים נוספים סביב הסכסוך שהתגלה במשפחה על רקע כלכלי. יש אנשים שלא אוהבים אותנו, ויש אנשים שכן, אבל זה לא מהמקום של לבוא ולהעלים בן אדם עכשיו. כן. זה אחותי הגדולה גרה פה, קרובה אליה. משפחה נורמטיבית לגמרי. בזמן האחרון, לפני כשלושה שבועות, נראתה גם באזור החצר התעסקות ותנועה רבה ומוזרה למדי. לפני כחודש התבקשו חלק מבני המשפחה שגרו ביחידות בבית לסיים את מגוריהם במקום.
את גרה בשכנות לאופירה, מה זה בשכנות? תדריק קצת, איפה בערך? אני ממש גרה כמה בתים משם, ממש קרוב. מה ראית שם בתקופה ההיא לפני משהו כמו שלושה שבועות בעצם שקורה שם בסביבה? זה היה נראה כמו עבודות בחצר, והמון בעדן, המון תכונה ופעילות וערימות של חול ששוכבים וצולת, וזה היה נראה מוזר. הוא חשד במשהו כמובן באותו זמן. ממש אפשר היה לחשוב, כמובן שזה בכלל משהו פלילי, או... ראית גם פעם את אחת הבנות עוברת שם, כל התכונה והפעילות הייתה נראית חריגה. המשפחה הנסערת הגיעה היום לבית המשפט, ואף צעקה לעבר האב, אנחנו אוהבים אותך. מעצרו הוא ארך עד יום שלישי. וערב הובא למנוחות אופירה חיים, ואנחנו איתך כתבנו למשטרה בתל אביב, רום ליאור, שם סמוך למקום בתל מוד, לפחות קרובת משפחה אחת מן הסתם לא יכולה להגיע ללוויה. נכון גאולה, ההלוויה הזאת קורית כאן בבית העלמין בתל מונד לפני שעה קלה. הלווייתה של אופירה חיים בת ה-56 על פי החשד נרצחה על ידי הגרוש שלה. ללוויה הזאת מגיעים עשרות מכרים, חברים ובני משפחה, בין בני המשפחה, גם בנותיה של אופירה, שהערב מגיעות ללוויה, אבל הבוקר כפי שראינו בכתבה, גם מגיעות לבית המשפט ותומכות באביהן. החשוד ברצח, עוד עדות לכמה הסיפור הזה פשוט לא יאמן, ועדות נוספת לדבר הזה היא מה שקורה כאן ממש עכשיו. בשעות הבוקר ביתה של אופירה חיים מאחורינו עוד נחשב לזירת רצח סגורה עם סרטי משטרה שלא אפשרו את הכניסה אליו. בשעה האחרונה כבר מגיעים לכאן אותם חברים, בני משפחה, מתחילים את השבעה שבמהלכה גם כמובן תימשך חקירת הרצח. רון, תודה רבה לך על הדברים. והסיפור המטורף הזה של רצח אופירה חיים, לזה מתווסף גם החשד שאירוע קרה על פי בשל סכסוך כספי. וצח שפיצן, כתב התחום הכלכלי, חושף עכשיו את מצבה הכלכלי הקשה של אופירה חיים בשנים האחרונות. מודעת ההשכרה הזאת שפרסמה אופירה חיים זה לפני חודש וחצי באתר יד 2, מסתירה מאחורי הסכסוך כספי שייתכן שהוביל לרציחתה. תקף אותי איזשהו לחץ, שבאמת אולי קרה לה משהו. הנושא הזה של יחידת הדיור עלה גם במשפט שהתנהל כנגד הגרוש שלה, דוד חיים, שהיום חשוד ברצח. בסופו של ההליך הורשע דוד באיומים כלפיה, ונידון לשבעה חודשי מאסר על תנאי. יש לה, לאימא שלך, אנשים אויבים, אנשים שחיפשו אותה, משהו? לא משהו, לא שאני יודעת, לא שאני יודעת על משהו רציני. אולם ממסמכים שאנחנו חושפים כאן, עולה כי זה לא הסכסוך היחידי שבו הייתה מעורבת חיים. לחיים היה מזנון בשם השניצליה של אופירה, באזור התעשייה עמק חפר. ואימא שלנו באמת בן אדם חזק, מאוד מאוד חזק, זה כולם יעידו עליה. מתביעה שהגישה חיים בשנת 2015, עולה כי הסתכסכה קשות עם בעל הבית שבו פעל המזנון. בתביעה היא מספרת כי בניסיון להיחלץ מהנטל הכלכלי הכבד המוטל על כתפיה ושהוכבד עוד יותר לאחר גירושיה, ביקשה התובעת, דהיינו חיים, להתפרנס מהמזנון. היא אישה מדהימה, באמת, משפחה שקטה. הילדים, סך הכל גדלנו כולנו פה בתל מונד, מכירים אחד את השני. אנשים טובים. חיים חיפשה מקום חדש להפעיל ממנו את העסק, אולם כעבור חודשים ספורים הסתכסכה שוב עם אדם שאימו נכנסה לשותפות. התצהיר שהגיש אותו שותף יוכל אולי לעניין את חוקרי המשטרה. נכנסה הבת שלה האמצעית והזהירה אותי, כשאופירה התרחקה ממנה לרגע, שאני לא אעשה עסקים עם אמא שלה, ושעליי להיזהר ממנה באופן כללי. אני אומרת שאני לא מאמינה שזה הסוף של אופירה החתיב. כי? הבחורה החזקה, הדומיננטית, לא מפחדת מאף אחד, ככה למות, לא הייתי מאמינה. במהלך התביעה עלתה טענה שכשהעסק עלה על סרטון, לקחה חיים ציוד משותף. בחקירתה הנגדית לפני פחות משנה, היא העידה על מצבה הכלכלי. ראיתי שאני נופלת לבור של כסף. אמרתי שלפחות אקח את הציוד שלי. הזמנתי מסעית, חתכנו את המנעול, העמסתי את הציוד שלי על המסעית. אני אוהבת אותה ומתגעגעת אליה, ואני ממש רוצה שהיא תחזור. לקשיים הכספיים שבהם הייתה נתונה חיים, התווסף בתחילת השנה פסק דין שחייב אותה לשלם 120 אלף שקל לשותף לשעבר. חיים עוד הספיקה להגיש ערעור על פסק הדין, אבל היום הגיש עורך דינה הודעה עצובה לבית המשפט. המעררת הלכה לבית עולמה ומבוקש להורות על עיכוב ההליכים. בנסיבות המצערות והבלתי ברורות בעת הזאת, כאשר חקירת המשטרה בעיצומה והפרשה נמצאת תחת צו איסור פרסום,
אבקש להיענות לבקשה. עכשיו אנחנו עם משבר חוק הגיוס, ואיתך כתבנו בכנסת, זאב קם, ואתה זה מספר לנו הערב שחרף הכותרות הסופר דרמטיות בימים האחרונים, עכשיו זה כבר נראה פחות משברי. נכון, גאולה, התקבלה החלטה בקואליציה לגבי חוק גיוס החרדים. ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש הקואליציה אמסלם מחליטים היום שחוק גיוס החרדים לא יעלה להצבעה במהלך המושב הזה, מושב הקיץ, שנשאר לו עוד שבוע וקצת. ההחלטה היא לדחות, לבקש בקשת ארכה מבגץ, לדחות בשישה חודשים את החקיקה של החוק הזה, לצורך המשך הדיונים וניסיון להגיע לגיבוש המחלוקות מול המפלגות החרדיות. וזו הסיבה שבצהריים יושב ראש הקואליציה אמסלם שולח מכתב למזכיר הממשלה, ובו מבקש ממנו לבקש את הארכה הזאת. וצריך להגיד עוד דבר אחרון לסיום, זה לא רק המושב הזה, זו הקדנציה הזו. החוק הזה כנראה לא יעבור בכלל בקדנציה הזו, ימתין לקדנציה הבאה. בוא נשמע דברים שאומר לנו בצהריים יושב ראש הקואליציה, שמסביר את ההחלטה שהתקבלה. החוק הזה בעצם הוא פורט על הנימים הכי רגישים של העולם החרדי. צריך להבין, זה קורא המשפחות. החוק לא מספיק תפור ומבושן. כדוגמה, למשל סוגיית הסנקציות. מילת הסנקציות זה בסדר, מילה, אבל איך מתרגלים את זה הלכה למעשה? על איזה פורמולה? לפי תפיסתי לפחות עוד חצי שנה אפקטיבית, כדי שנוכל לעבוד לחוק הזה ולהביא אותו לבשלות הראויה. המשטרה אומרת שפענחה את רצח דבורה הירש, גרושתו של עד המדינה טל קורקוס, שנרצח אף הוא. הירש נרצחה לעיני ילדיה לפני שנתיים וחצי. ועל פי החשד, מי שרצח את הירש הם משה רובין ואמיר בן שימול, שניים מאנשיו של ניבי זגורי, ראש ארגון הפשיעה מהדרום, שהזמין על פי החשד את הרצח. איציק זוארץ כתבנו בדרום עם הפרטים. זה היה אחד ממעשי הרצח שזיעזעו את ישראל ואת עולם הפשע. דבור העיר, שישתו לשעבר של עד המדינה טל קורקוס, נורתה למוות מטווח קצר ברכבה לעיני ילדיה הקטנים. הרצח הזה רע במרס 2016, לפני כשנתיים וחצי, והיה רק תחילתה של שרשרת חיסולים, שעל פי חשד המשטרה מתנקזים לאיש אחד, ניבי זגורי, ראש ארגון הפשיעה מהדרום, שביקש להוריד מהדרך את כל מי שפנה נגדו. העצורים שעל פי החשד רצחו את דבור העיר שנעצרו כבר לפני שנתיים מיד לאחר הרצח, אבל רק בחודשים האחרונים חלה התפנית שהמשטרה חיפשה, הם נעצרו שוב, ועכשיו מקווים שזה יוביל לכתב אישום. עם התפתחות החקירה, נעצרו מספר חשודים, ובימים אלו הגיעה חקירה אל סיומה, ועוברו חומרי החקירה לעיון הפרקליטות. בחודשים האחרונים הצליחו חוקרי היחידה המרכזית נגב של המחוז הדרומי לגייס שלושה מקורבים שהפכו לעדי תביעה. הם למעשה אלה שהצליחו לחבר בין הראיות שהמשטרה אספה אז לפני שנתיים לחשודים שנעצרו. ניבי זגורי, ראש ארגון הפשיעה, כך על פי החשד, גייס את שני חייליו הבכירים ביותר, משה רובין ואמיר בן שימול, עם סימת הנקמה, התנקשות בחייה של דבור העירש, אשתו לשעבר של האיש שהיה הכי קרוב אליו וחצה את הקווים. שנה לאחר מכן חוסל גם הוא. מחקירת המשטרה עולה כי גורם שלישי קבע לדבור העירש פגישה עם ניבי זגורי לאישור האדורים בערב הרצח מחוץ לביתה, שם ערבו לה משה רובין ואמיר בן שימול, וכשהגיע אחד מהם ירה בה למוות. בין היתר נחשף היום המסלול שעברה דבורה עם ילדיה עד הרגע שבו נורתה למוות, מבית אחותה דרך תחנת הדלק למרכז הקניות, ואז לחניית ביתה, שם המתינו לה מתנקשים. זה כתב אישום שמוגש בכוח עם לחץ מסיבי מאוד של משטרת ישראל. הראיות, כפי שאנחנו מבינים, מדובר בראיות שהן חלשות ביותר, ראיות שהן לא משכנעות. מעצרם של החשודים הוארך שוב ושוב בחודשים האחרונים, ולבקשת פרקליטיהם קבע בית המשפט העליון כי כתבי האישום נגדם יוגשו לכל המאוחר ביום שישי הקרוב. עכשיו אנחנו רוצים לחזור למוסקבה, אלייך גילי כהן, כתבתנו המדינית, ועם פרטים שיוצאים מפגישת פוטין נתניהו. כן, גאולה, אז בזמן הזה נתניהו נועד עם פוטין בארבע עיניים, אולי קצת יותר, כי שני הצוותים הגיעו ביחד עם אישים בכירים, גם ממערכות הביטחון, גם מגורמים נוספים. הצוות של נתניהו אפילו הביא איתו איזשהו תיק מודיעיני, ככל הנראה כולל גם מפות, והרקע הוא כמובן הנושא הסורי. נתניהו אומר לפוטין שישראל תעמוד על שלה, תנהג בתקיפות כלפי כל מי שינסה לאיים על ישראל, וראינו את זה רק בהתקפה האחרונה בחדירת כלי הטיס הבלתי מאויש היום. פוטין
אומר לנתניהו, אנחנו מכירים את העמדה שלכם בנוגע ליציאת הכוחות, הדרישה הישראלית ליציאת הכוחות האיראנים, ועל כך אנחנו נדבר בהרחבה בפגישה בינינו. זה מה שקורה עכשיו, נתניהו ופוטין משוחחים גם על המצב בסוריה, גם על נושאים אחרים כמו הנוכחות האיראנית. תודה רבה לך גילי. יש לנו הרבה כבוד לפגישה, אבל יש לנו מונדיאל על הראש, ובעוד זמן קצר יצא לדרך חצי הגמר בין אנגליה לקרואטיה, ואנחנו עם כתבנו אמיר בר שלום במוסקבה, אנטוני ימין בלונדון, איתמר מאירי בזגרם. אנחנו מתחילים איתך אמיר, מחוץ לאצטדיון בו יערך המשחק, לוז'ניקי במוסקבה. אמיר, זה הקרב בין הנבחרת שתמיד מתמוטטת ברגעי הכרעה, כמעט תמיד, לבין זו שאין לה אפילו גביע אחד בארון. כן, גאולה, קודם כל צריך לומר, אולי אם גילי שם יכולה לדפוק בדלת ולהגיד לראש הממשלה נתניהו שמהר, כי כמו שזה נראה עם הנחיל שזורם לכאן, ייקח לו זמן להגיע. אז כמו שאנחנו... צריך לומר, עד אתמול זה לא היה נראה שהאנגלים ממש מציפים את הרחובות, אבל... טוב, נו, זה המקסיקנים, שלא נשאר להם שום דבר אלא לחגוג. אני חייב לומר לך, במהלך הלילה הזה ראינו פשוט רכבת אווירית בריטית, והאנגלים שוטפים כאן את הרחובות. כנראה זה יתגבר אם וכאשר אנגליה תעלה לגמר ותפגוש את צרפת, צרפת שחגגה כל הלילה הזה את ההפלה השלישית שלה לגמר. ולא רק הצרפתים בסנט פטרסבורג חגגו, גם בפריז עצמה, ומי שהשתתפה בחגיגות האלה הייתה אנטוניה ימין, ששרדה אותם כדי להגיע ללונדון, אבל את הלילה היא עשתה בפריז, וכך זה נראה. הוא פרץ לפינה הקרובה, ושאר של אומטיטי! אתמול כשסמואל אומטיטי הבקיע את הגול שהביא לצרפת את הניצחון, ההתרגשות בבית העירייה בפריז הייתה בשיאה. קריאות השמחה נמשכו דקות ארוכות. המשחק אמש היה מהמותחים במונדיאל, אולי שתי הקבוצות הטובות ביותר, במאבק על מקום בגמר. בבריסל התושבים היו בטוחים שהניצחון בכיס שלהם. אך ככל שנמשך המשחק, גברה אכזבה שם. That was unfair play, and they played defense. When they scored the first goal, it was over fast because they kept a wall at their goal, and it was over. בפריז 20,000 בני אדם הגיעו לצפות יחד באחווה שרק כדורגל יכול לייצר, בלי הבדל צבע, מין וגיל. ההמנון הצרפתי נשמע שוב ושוב. אבל בחלק מהמקומות החגיגות הללו יצאו מכלל שליטה. השחתה של כלי רכב היו רק ההתחלה. אחרי זה אוהדים רבים הבעירו צמיגים, זרקו אבנים ובקבוקי זכוכית, והיו שהתעמתו עם כוחות הביטחון. הניחושים מתנצח הערב היו חד משמעיים. בצרפת בטוחים, אחרי 20 שנה, הכחולים יחזירו את הגביע לשער הניצחון. J'ai vécu ça il y a 20 ans. Mes enfants, je leur ai raconté. Maintenant, ils sont grands, ils sont en train de voir ce que c'est. Et moi, c'est ma deuxième finale. אנטוני ימין, סיימת לחגוג ועכשיו את בלונדון, ויצא לתרזה מיי נפלא, כי כולם מתעסקים ב-It's Coming Home. כן, ערב טוב לכם משוק קמדן שבלונדון. כאן תתקיים ממש עוד מעט צפייה משותפת בחצי הגמר, אנגליה, קרואטיה. מצפים כאן לאלפי בני אדם שיגיעו לשוק על מנת לצפות במשחק הזה. כאן בבריטניה מורגשת היסטריה ממש ממש גדולה, שלא נאמר אופוריה ממש גדולה. אני מזכירה כמובן שבריטניה, עברו 28 שנה מאז שבריטניה עלתה לחצי הגמר, ו-52 שנה מאז שבריטניה הביאה את גביע העולם לכאן, לאנגליה, והשיר שכולם מזמזמים פה כבר יום שלם,
זה כמובן football is coming home, הכדורגל מגיע הביתה, ואני כמובן לא צריכה לספר לכם עד כמה הבריטים משוגעים על כדורגל, משמע לצד כל השמחה והאופוריה, כמובן שגם נערכים כאן בלונדון להתפרעויות ולהרבה מאוד בלגן שעלול להתרחש אחרי המשחק, בין אם הם ינצחו ובין אם הם יפסידו. אנטוניה, תודה רבה לך. ובזאגרב נמצא כתבנו איתמר מאירי הערב, וגם שם מאוד מאוד רוצים שמודריץ' ייגע בגביע. כן, ערב טוב מכיכר בניילה צ'יט שבמרכז זאגרב, שהולכת ומתמלאת לה לקראת ערב שיכול להיות ערב היסטורי בעבור הקרואטים. בדיוק היום, בדיוק היום לפני 20 שנה, קרואטיה רשמה את הישג השיא שלה, מדינה צעירה, ניצחה את הולנד בקרב על המקום השלישי במונדיאל 98, וזכתה במגליית הארד, והיום, בדיוק 20 שנה אחרי, רוצים בקרואטיה לשחזר את ההישג הזה. הם מאמינים בעצמם, הם מאמינים שהם לא פחות טובים, לא מאנגליה ולא מצרפת. הגענו לזאגרב היום, ראינו באמת המון דגלים בחלונות, על מכוניות, אנשים לבושים בחולצות הנבחרת, ממש כמו יום העצמאות. ורוב החנויות, אגב, בשעה זו, לפחות הגדולות, פשוט סגורות, כי זה יום חג, זה יום חג, יום מיוחד מאוד בעבור הקרואטים. כולם כאן מבטיחים לי שבמידה וקרואטיה תנצח ותעלה לגמר, זאגרב תעלה בלהבות. זה ציטוט של הקרואטים, לא ציטוט שלי. במקרה של הפסד, אני מניח שהמראות יהיו קצת יותר קשים, אבל יש כאן בהחלט אופטימיות ממש לא זהירה, אפשר לומר, כאן בזאגרב לקראת המשחק הערב. ובואו נשמע כמה קולות שליקטנו במהלך היום הזה מהקרואטים הנרגשים. הנה היא. I'm very excited. I'm nervous. My heart ticks like fire. And we are proud of the guys that are that work on very, very hard. Who is the key player tonight, do you think? The key player in your team, in your squad? I think it's Modric. He's the best. He is the leader some kind in the team, and he will force us to win. תודה רבה לכם על כל הדיווחים מקצוות עולם, אבל עכשיו אנחנו רוצים עוד קצת התמקדות באנגליה ובשיר שמטריף את הבריטים. האם הגביע חוזר סוף סוף הביתה? הנה הכתבה של אורן אהרוני. שוב לכדורגל, לאנגלים יש תכונה אחת אופיינית. אחרי ניצחון אחד, כבר יש להם תחושה שהם אלופי העולם. חודש כמעט שקשה לפספס את השיר הזה שנכתב בשנת 1996, 30 שנה אחרי שזכו בגביע העולם. השיר Three Lions עם המשפט Football's Coming Home, בחלקו קצת עצוב, על אומה שהמציאה את הכדורגל ומחכה כבר למעלה מ-50 שנה שהוא יחזור הביתה. ואז, כמו אצל האנגלים, האופטימיות השתלטה. מאותו רגע ההמנון הזה, המשפט הזה, הפך להיות הדבר הכי ויראלי, בטח בממלכה, אבל גם מחוצה לה. מאות ממים נוצרו בעקבות השיר. It is coming home. אין כמעט סרט או סדרה שלא קיבלו גרסה מחודשת ומתקום. I can't remember it myself. I'm a little rusty on it. I'll hum it for you. Marcel, okay, if you press that button, you are in very, very big trouble. It's אבל הטירוף של האנגלים לא הסתיים כאן ונמשך באצטדיונים וברחובות. זה חייב
אנגליה ניצחה את שוודיה, אוהדים הגיעו לחנות איקאה כדי לשיר להם בדיוק את מה שהם חושבים. It's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home. אז קומיקאי ודי-ג'יי, אחד בשם סקינר ואחד בשם ודיאל, כתבו ביחד את השיר המצחיק הזה ב-96. וכדברי השיר, הנבחרת האפורה כזה, בלי הציפיות ובמחזבות הגדולות, לא הצליחה לעלות לגמר אז. ועכשיו פתאום כשהשיר הזה, כשב-2018 הנבחרת מצליחה כל כך ובמונדיאל עושה דברים באמת באמת מופלאים, אז פתאום השיר הזה חזר. אפילו נדאל, שמתמודד בימים אלה בווימבלדון, החליט להגיב על הניצחון שלו כך. England is coming home or not. ובי-בי-סי הלכו צעד אחד קדימה. עשו סרטון עתידי, כאילו אנגליה כבר זכתה בגביע העולם. Tonight at 10, England have won the Football World Cup. Come on, guys, give me a break. אנגליה, אנחנו מזכירים, אפילו עוד לא הגיע לגמר. יכול להיות שיעלו עוד מעט, ויכול להיות שהקמפיין הזה יהפוך לאחד הניחוסים הגדולים בהיסטוריית הכדורגל. Yes, it's bloody all coming home. Yeah, football's coming home, definitely. I still believe it's coming home. It's coming home, football's coming home, it's coming home, football's coming home. בכל מקרה, האוהדים כבר מוכנים למשחק נגד קרואטיה, ואפילו פוטין יגיע. אם אפשר לנחש, הוא דווקא מעדיף שהאנגלים הם אלה שישלחו הביתה כבר הערב. למרות, ואולי כיוון שגם אותו, איך לא, הכניסו לחגיגה. עוד 25 דקות זה מתחיל. עניין אחר, כמעט שבועיים עברו מאז הגיעה לבית החולים תל השומר ילדה סורית, בת 10, שנפגעה אנושות בהפצצת ביתה בדרעה. מצבה ממשיך להיות קשה, היא מורדמת, מונשמת. אמה איבדה את ביתה התינוקת באותה הפצצה, והיא מספרת היום בריאיון בלעדי לראש תחום הבריאות קטי דור על המוות מסביב, על הפחד, על החיים בסוריה. כבר כמעט שבועיים עברו מאז ההפצצות הקשות של צבא אסד על אזור דרעה בסוריה, ונדין לא יכולה למחוק ממוחה את מה שקרה לה ולילדים שלה. בהפצצה הזאת ביתה ספג פגיעה ישירה מטיל. התינוקת שלה בת השנה נהרגה במקום. הבת השנייה בת 10 נפצעה פצעים אנושים בראש ובחזה. דרב כולנו געדין וגעת الدار علينا. الصاوم بناتي. واحده ماتت وهاي الجريحه ما لقيناش يعني علاج ما قدروش يعالجوها عندنا اسعفوها لهون جابوها لهون هيا برور شפעולות הנשמה והצלת החיים שאסו לילדה הקטנה לא יצליחו והיא לא תחזיק מעמד. הכוחות בשטח הביאו את נדין וויטל לעבר הכוחות הישראלים, ומסוק צהלי פינה אותה לכאן לישראל, לבית החולים תל השומר. הגיע עם פגיעה רב מערכתית, בעצם פציעת הדף מאוד קשה בגלל הפיצוץ שהיה שם בבית, חבלת ראש קשה, חבלה קשה בריאות. היא עברה ייצוב ראשוני בשטח על ידי הצבא. המזל הגדול זה שהיא באמת הגיעה למרכז מתקדם. נדין לא ידעה מה עושים. ישראל נחשבה בעיניה למדינת אויב. היא רק הבינה באינטואיציה הכי בסיסית שלה שהילדה שלה במקום הנכון. בגולו לעם תתחסן, בסמה בערף יעני. גלבי חייף עליה. מוקל לרב העולמים, شو بصير الله علم. בנוסף שנדין נפצע וגם בעלה, שניהם בבית חולים סורי. היא לא תמיד מצליחה לדעת מה שלומם. ولادي هناك وبنتي هون مش عارف شو مصيرها. يعني مش ما فيش شيء مركز معي. عرفتي؟ דוקטור איתי פסח, מנהל היחידה לטיפול נמרץ, קיבל את הילדה הסורית ומנהל את הפרוטוקול הרפואי שהציל את חייה. הטיפול בה הזכיר לו את הדרמה האישית שלו, כבן שקול, שאיבד את אבא שלו שם במלחמה עם הסורים. אבא שלי נפל במלחמת יום כיפור ברמת הגולן, כשהוא נלחם אולי באבות אבותיה של הילדה הזאת. אז בוודאי שהנושא הזה הוא נושא טעון רגשית, אבל מבחינתי הוא טעון רגשית באופן החיובי. אני רואה בזה סוג של סגירת מעגל. הספקת לקחת משהו מהבית אחרי שהוא הופצץ? מה פי שישי? נדין פחדה לחשוף את שמה האמיתי ואת שם ביתה, ואפילו פחדה לדבר עם טלוויזיה ישראלית. הן הגיעו לכאן חסרות כל. היא פתחה את עניה וגילתה שהיא נמצאת במדינה
זרה לה לגמרי, עם אפס חפצים, כמו שהיא ישנה, ככה היא הגיעה לכאן. עזרנו בכל מה שיכולנו, עם הביגוד, עם טואלטיקה, עם אייפד, טלפון. זה סיפור של משפחה אחת מתוך כמעט 400 אלף פליטים סורים שנעקרו וחלקם נפגעו מההתקפה האחרונה בעיר דערה. הילדה הסורית שתחלים תזדקק לשיקום והיא גם תקבל אותו כאן. אבל מתישהו, נדין וביתה, יצטרכו לחזור אל התופת. קפיצה לפסגת ברית נאטו, ואנחנו איתך כתבנו עמיחי שטיין בפסגה שם, ונשיא ארצות הברית טראמפ מפציץ, זה לא אומר שהוא פורש. אז כן, גאולה, כמו שאמרת, יש אולי קצת יותר מ-20 חברות בנאטו, אבל בסופו של דבר יש דונלד טראמפ אחד, והוא זה שקובע פה את הימים, את סדר היום של הפסגה שתארך היום ומחר, פסגת נאטו השנתית. הדברים שהוא אמר היום בפגישה, עוד לפני בעצם שהתחילו בכלל האירועים הרשמיים, בעצם באו לקבוע את הטון. כלומר, טראמפ בא ואומר לעמיתיו בנאטו, אני הולך להחליט על מה נדבר, ואני רוצה לדבר על החלוקה השוויונית, על חלוקת הנטל הכספי של מימון הארגון הזה. ארצות הברית מרגישה שהיא משלמת יותר מדי, אתם משלמים פחות מדי, ועל זה אני רוצה לדבר. ועל היום הסוער הראשון של ועידת נאטו, שצפוי להיות סוער הרבה יותר גם מחר, בכתבה שהכנו מבריסל. אם מסתכלים רק על התמונה המשותפת של מנהיגי נאטו, ניתן לחשוב שההרמוניה שולטת. אבל רגע לפני מצג החיוכים הזה, הגיע הנשיא טראמפ. Germany is totally controlled by Russia because they were getting from 60 to 70% of their energy from Russia and a new pipeline. And you tell me if that's appropriate because I think it's not. אפילו הדיפלומטים המעונבים של נאטו שהתחילו ללמוד ולהכיר את הנשיא הופתעו מהדברים, אבל גם להם ברור, זה נועד לקבוע סדר יום. Trump is very quotable, very opinionated across the board and very provocative, and to him everything seems like what we call a zero sum game. There's no gray area, it is black or it is white. Kanzlerin Germania Merkel ענתה לנשיא בצורה קצת יותר דיפלומטית. Ich erlebt habe auch selber, dass ein Teil Deutschlands von der Sowjetunion kontrolliert wurde. Und ich bin sehr froh, dass wir heute in Freiheit vereint sind als die Bundesrepublik Deutschland und dass wir deshalb auch sagen können, dass wir unsere eigenständige Politik machen können. אגב, כמה שעות אחר כך בפגישה בין השניים, לפחות כלפי חוץ, לא נותר זכר לאימות. כנראה שהוא נותר בחדרי חדרים. We have a very, very good relationship with the Chancellor. We have a tremendous relationship with Germany. ובכלל, במהלך הוועידה, טראמפ עושה הכל כדי לבלוט. בירך את העיתונאים בברכת בוקר טוב לחדשות המזויפות, והלך לצידו של הנשיא ארדואן, שידוע גם הוא בקשריו הטובים עם רוסיה, ועוד שאר המנהיגים צעדו הרחק מקדימה. אבל מעבר לגרמניה, הנושא המרכזי שעל סדר היום הוא הטענה של הנשיא טראמפ כי ארצות הברית בעצם מממנת את נאטו, וכי שאר החברות לא משלמות מספיק את חלקם. The United States is paying far too much and other countries are not paying enough, especially some. Yes, I agree that President Trump has a direct language, plain speaking, sometimes very direct pointing at specific allies. But when it comes to the core message, we actually all agree. אבל לא בטוח שהכסף הוא המטרה האמיתית של טראמפ. ההישג הגדול של הנשיא הוא שכולם מדברים על סדר היום שלך, הם לא ממש יכולים לדבר על הפגישה בין טראמפ לאויב של נאטו פוטין, שתארך בהלסינקי בשבוע הבא. עכשיו התחזית. התחזית בחסות מסי יכול להתפשר על הפנסיה שלו, אתה לא, גם בפנסיה. טוב שיש מגדל מאחוריך. מעברי סטאר, כוכבית 22-30. מחר ובשישי לא צפוי שינוי ניכר, בראשון הכבדה בעומס החום. התחזית בחסות רונלדו יכול להתפשר על הפנסיה שלו, אתה לא, גם בפנסיה. טוב שיש מגדל מאחוריך. מעברי סטאר, כוכבית 22-30. סיימנו, תודה לך טלבוס עידן שליווית אותנו בשפת הסימנים, ועכשיו אנחנו אליכם, שלום, באולפן המונדיאל, ערב טוב. תודה, גאולה, את מתרגשת איתנו? כן, בעיקר מקווה שאנגליה לא תיקח, אין לי כוח לקלישאות, אנגליה צרפת, אז... אני בטוח שג'ובאני ישמח לשמוע מה שאמרת כרגע. אבל אני תמיד קושלת באימורים, אז... אישה חכמה.